אבוקסיס מכניס את הכדור פנימה, ברקוביץ' יכול לבעוט, והנשאר! גול! ברקוביץ', ביקשנו ממנו שער! קיבלנו! פתאום לי הקיץ, אני לבד מתחת צמיחה. חיים רביבו, בתוספת הזמן, הכדור המסובב, דיבר! אני מזיעה מתחת צמיחה, אוהב אותה. ברקוביץ', יש לו את רביבו פנוי בצד ימין. עכשיו ברקוביץ' ומזרחים מחכים לכדור מרביבו, שלא יכול לבעוט ברגל ימין, ושידענו! ועכשיו פנים, מריץ את מזרחי, אין נפתר! זה צריך להיות 4-0! מזרחי! רביבו מחזיר את הכדור לברקוביץ'. ברקוביץ'!